אבל זו המחלוקת, אבל זו המחלוקת היסודית. אבל ציפי, זו המחלוקת היסודית בינך לבין אחרים. את אומרת, לוקחים מבית המשפט את העצמאות. אבל אחרים יגידו לך, הגברת ליבני, הוויכוח על תפקידו והיקף סמכותיו של בית המשפט העליון, אין פה משהו שאני רוצה להרוס אותו. אני פשוט רוצה לעזור לו, לא להיכנס לגדרה של רשות אחרת. אני היום אעמוד, אם אני צריכה היום לבחור צעד. אם אני צריכה לבחור צעד בין אותה עמדה, אותה תפיסה פוליטית לבין בית המשפט העליון, למרות שהוא איננו מושלם והשופטים בני אדם, ובית המשפט בוודאי גם לפעמים יכול לטעות, אבל אני לא אתן את ידי לפגיעה בלגיטימיות. אנחנו חזינו כאן שנתיים, האמירה שנאמרה על ידי שר המשפטים, כניסתו לתפקיד הייתה מזעזעת, איילת שקד, שלא כל פסק דין צריך לכבד, פעלה, שיתפה פעולה עם חלק מהמגמות האלה תוך כדי כהונה, נתניהו מסיבותיו, יש כאן תהליכים ש חותרים מתחת ליסוד שעליו בנוי לא רק בית המשפט העליון, אלא כל מדינת ישראל. אני רוצה להציג לך את זה להפך. את יודעת, לא כולנו מגיעים לדיון הזה עם שלושה כתבי אישום בכתב חשדות כפוף לשימוע. זאת אומרת, הדיון הזה נולד לפני נתניהו. ואני רוצה להציג לך את דברים שני. בוודאי, הרגע אמרתי את זה. לא, אבל אפרופו ציפי לבני, אבל אפרופו פסק הדין שדיברת עליו, שהוא דרמטי של דרעי ופנחסי. יש לא מעט אנשים שאומרים לעצמם, בסוף הציבור בחר. הציבור בחר וידע, ואם הוא בחר לתת לאנשים את ההזדמנות, אז לא הגיוני שפקיד אחד, בכיר ככל שיהיה, ימנע מהציבור לממש את בחירתו. מילא נעזוב סגן שר פנים, מדובר, או סגן שר דתות, מדובר כאן על ראש ממשלה. לא, אבל זה בשאלה מי הריבון, השופט או העם. אני רק נדמה לי שהרגע קראת לבית המשפט העליון חבורה של פקידים, או בלי להגיד חבורה. לא, ליועץ המשפט, לא. הפקיד ליועץ המשפטי לממשלה, בוודאי. לא, ליועץ המשפטי לממשלה. לא, אבל זה מרחיב את זה לשאלה מי הריבון, העם או מערכת המשפט. נכון. לא. זה ממש לא מרחיב את השאלה. העם בוודאי בדמוקרטיה יכול לבחור. יש לדמוקרטיה גם גבולות. גבולות האלה הם נקבעים במערכת חוקתית שחלקה מתבטאת בחוקים ובחוקי יסוד, חלקם עוד במגילת העצמאות. העם לא יכול מחר להחליט ולהצביע בעד מישהו שאומר שעכשיו כולנו ניכנס לכלא כי אנחנו אומרים דברים שלא הוא לא אוהב. אבל זה לא מה שקורה, אבל זו תמיד דוגמה מופרכת. לא, אבל זה לא נכון. אני לקחתי את זה לקצה. לדוגמת קצה, כי גם אתה לקחת. אבל ברוך השם לא הגענו לקצה. לא, אני דיברתי על מקרה ספציפי. אבל כי צריך, כי התפיסה שאומרת, אני עכשיו בוא רגע לא נדבר בדוגמאות, נדבר בעיקרון. התפיסה שאומרת שהעם יכול להחליט, הרוב זה אפילו לא העם, שהרוב יכול להחליט מה בראש שלו בשביל לא, זה יש בחירות. ולכן, אוקיי, אז שנינו מסכימים שלא, אז עכשיו אתה יודע, כמו בסיפור המפורסם, בוא נתווכח איפה זה. אז בוא נתווכח על זה, אז בוא נתווכח על המות. הזכרת את אמיר אוחנה. זה דיון מאוד חשוב, אמרת... אתה הזכרת דרך אגב. אני הזכרתי ואת אמרת שהאמירה היא מזעזעת, את צודקת. ואז אמרת שהאמירה מזעזעת. האמירה מזעזעת אמרה שלא כל פסק דין צריך לכבד, והוא הביא מקרה קיצון, אם מסכנים חיי אדם. במה זה שונה מהאמירה שלך על חוקים שאומרים שכולם לכלא? זו דוגמה היפותטית, וזו דוגמה היפותטית. ברוך השם, אנחנו לא פה. כל פסק דין צריך לכבד, נקודה. זו מערכת היחסים בין הרשות המבצעת לרשות השופטת. אז למה לא כל חוק צריך לכבד? כי במערכת היחסים הזאת, בוא קודם נתחיל, הממשלה והכנסת היום זה אותו דבר, גם היום זה מאוד ברור בהליכי הרכבת ממשלה, שבעצם בכנסת יש רוב קואליציוני. נכון. עכשיו, יש גבולות ומגבלות לרשות המבצעת וגם לרשות המחוקקת. רוב במדינת ישראל לא יכול להחליט מחר בבוקר שהוא שולל את זכויות המיעוט כי הוא ערבי או כי הוא ירוק או כי הוא סגור. 100%. ולכן אם זה יקרה, אני תומך בפסילת חוקים. ולכן יש מערכת, ולכן מעל כל זה, או כחלק מהקודקוד, קודקוד נוסף בשלושת הקודקודים האלה שעליהם בנויה הדמוקרטיה הישראלית, הייתי מוסיפה גם את התקשורת לצורך העניין, יש לו את היכולת לקבוע את העד כאן. ולעובדה שהציבור בחר, אחרי שהוא שמע את כתב החשדות, נעניק למעלה ממיליון קולות למועמד, אין לזה משמעות? גם בעולם הזה. הרי הייתה כוונה... המשמעות... יש לזה משמעות שמטרידה אותי. אני לא רוצה להחליף את העם, אני כן רוצה מנהיגות שלא תנצל את הפחדים ואת החששות ואת הפחד מאויבים ותיצור שנאה נגד המוסדות שמרכיבים גם את החברה הישראלית וגם את הדמוקרטיה. אבל אולי קורה כאן